לקום לבד, להכין קפה, להתקלח, גם להתקלח יותר השגחה, כי מעבר במקלחת הוא קצת מסוכן. אני יכול להחליק את החסמי ששגיח. להכין אוכל בבעיה, כי צריך לחתוך ולקשה לי. היו שני אירועים מוחיים, בראשון ב-2009, וממנו עוד איך שהוא יצאתי. ב-2011 כבר לחוץ יותר, זה היה קשה מדי. והייתי בלי הכרה, ולאט לאט התעוררתי מזה והתחלתי בשיקום, אבל כבר לא היה הרבה מה לעשות. המאבק הוא מול כמה גורמים. בראש ובראשונה נגד מערכת השיקום, שמצטבר שאדם לא בדיוק מקבל את כל משהו שצריך לשיקום, כי זה תלוי ביכולת הכספית של המוסד, והוא לרוב לא רוצה שזה יהיה. אז נלחמתי בו, ונלחמתי בכל הגורמים, הביטוח הלאומי, שמנעו את השיקום המלא שלי. הנה, רואים אותי כאן בירושלים, כאן הבית שלו, של ראש הממשלה. ויש הצלחות, יש גם כישלונות. המאבק בעצם עם אבא, הוא די ויתר. נורא התחיל כמשהו שמאוד רוצים לעשות איזושהי מהפכה, לעורר את הציבור, לעורר מודעות. וכשראינו שאנשים באמת לא מצטרפים לכזה מאבק, אבא שלי איזשהו די ויתר. די ויתר על זה. אני לא חושב שגם המאבק הזה שוב יעלה על הפרק, מכיוון שאני לא רואה אותו עושה את זה, מכיר את הרעיון הזה מחדש. אני מקווה שיש אנשים שיקומו ויעשו את המהפכה הזאת בסופו של דבר, כי הם חיים מ-2,300 ומשהו שקלים. ושישבו את זה לשכר מינימום, אני מאוד מקווה שזה יצא לפועל. לנפח עוד לפעמים, קצת נטייל, קצת נוסע לדואר, להביא דואר. הדואר היה פה קרוב אליי, אבל לא היה אמצעי לגשת, אז היה צריך לבוא מסביב דרך סמטה עם נעשים, בלגן. אמרו שיעבירו את זה למקום חדש, שיהיה לי גישה. נו, שואין, אמרו, בוא נראה את החדש. חניה יש לה אוטו, ירידה יש לה עגלה, אבל כולה 2 מטר, אני לא יכול לגשת. והיום עושים פה רמפה, זו איזה חייב.
ולפה הייתי עולה לבד, תוקע לבד. אז אני צריך לבוא בבוקר עד 12, ולתתן כל יום לטובה, שצא החוצה, תביא את המפתח, תפתח, תביא לי את הדואר. סיפור. למה לא דואר כזה יפה? גם הרחקתם לי אותו מנידי, וגם לא יעיל, לא שמש. על פי הפקודה הם חייבים לעשות. אבל כמו כל מה שקשור בחזי בני אדם, לא חזיהם. מניחים, חסים אדם. תביא לך? כן, 2-1-1-4. הרבה ויתורים עשיתי בחיים שלי. אם זה מדובר בבילויים עם חברים, יציאות, אפילו זמני מנוחה, לשבת לאכול כמו בן אדם, לישון. חלק נכבד מהיום מתרכז בו. בכל הצרכים שהוא צריך לעשות, בכל הנושאים שהוא צריך לטפל בהן. היה לנו לפני איזו שיחה, לפני משהו כמו חודש וחצי. בדיוק ישבתי על המחשב, הורדתי שירים והוא היה לידי. אמרתי לו בעצם מה שאני מרגיש. אבא, אתה יודע שאני לא מרגיש יחסים של אבא ובן. מרגיש כאילו יחס של לא חבר של חבר, פשוט איזשהו מישהו שאני חייב כל הזמן לעשות עבורו, כי זה מישהו שבעצם לא יהיה, שהוא אף פעם לא יהיה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. יש מצבים, הוא חלק יודע שעשיתי לבד ונפלתי ונשארתי ככה שעות עד שקמתי ויצאתי מזה. אני לא רוצה ליפול עליו, אבל אני יודע מה הוא כועס. אני מבקש מנס קפה, אבל נגיע לאזור שם ולעמוד על העגלה, כדי להגיע, לפתוח, גם לשמור שום משקל. אני מבקש כל פעם שישאירו את הנס קפה ואת הסוכר בחוץ, אז מעלים חזרה. קשה לי להוציא אותו. ואני אומר, הוא צריך לחודש לעבוד עם נכים בשיקום כדי להבין מה המצוקות שלהם, מה הבעיות. אתה זורק תיק באמצע, לי זה בעיה לעבור. כל דבר שמפריע, אבל הוא לא רואה בזה כעושה שאבא גיבור, אבא כל יכול לעשות. יש נכות שהיא מעבר לפיזיות. הפיזיות, אוקיי, להתמודד. פעם לא יכולתי להיכנס למקלחת לבד. היום אני עושה את זה. פעם לא יכולתי להתלבש לגמרי לבד. חלק מזה אני עושה. אבל הגישה שלו זה גישה, ודווקא אתה עושה לי את זה, אתה יכול. הוא רוצה שאני אקום ועשה, אני רוצה. אבל לא תמיד זה אפשר. לחסוך עגבנייה אני מת. כל מה שקורה באוכל זה תענוג שלי, כי אני אין לי בשל בבית, והוא יודע את זה. או אם לקום לכבות את האור, אז אני צריך לקום במיטה, להגיע לכזה, להזיז לכזה, בו בזמן שהוא יכול בצד אחד לכבות את האור. סתם דוגמה, אבל דברים קטנים, זה לא עושה אותי. הוא הופך אותם לבגלל, חבל. זה הרבה מעבר, זה לא ככה. תסביר. תסביר. לא חשבתי של שנים, זה לא משהו שלי. לא, תסביר. זה הרבה מעבר. ממש, אם גדל ממני. לא פעם ולא. מימה. מעולם לא רצתי יד עליך. מעולם.
דאגתי עליך גם לא. טוב, שאלה הבאה. בעבר כשנפתחתי לאנשים בסיפור כזה או אחר והדמעות זלגו, אז בסופו של דבר זה חזר עליי כמו בומרנג ואנשים ניצלו את זה, השתמשו בזה, נגדי. אני משתדל כמה שפחות לבכות, לצערי הטבע של האנשים שיש איזשהו קונפליקט או ריב, אז ברגע הראשון הם השתמשו בזה כנגדך. דברים שמאוד אכזבו אותי בפעמים האחרונות שיצא לי לריב עם אנשים. אתה רואה את זה בתור נטל. אני כשהסברתי לך, שזה קטן, לא חזרתי ממך כלום. בקבוק, אכלת, אוכל, הכל. אני לא חכה שתחזיר לי או תגמור לי חזרה. קבל את זה כמובן מאליו. לפעמים אני שואל אותך אפילו, אתה רוצה את זה שאני אעשה? אני אתאמץ לזה, ואני לפעמים כן יכול לעשות, אבל לרוב לא. כי לא בא לך. לא, כאילו, נכון, לא נכון. הגישה שלך היא שונה. אבי היה במצב קשה שנה וחצי, וטיבלתי בו כמו ילד. אתה זה לא אני, אז מה שהפעם זה לא היום. אז זהו, זאת הבעיה. נכון, אבא של פעם ואבא של היום, ובן של פעם ובן של היום. הוא לא שונא, זה לא חזר. זה שתחזור לאמונה, בעצמו, בסובבים. שתחזור לתקווה, ובעצם מתחיל את החיים מחדש. שהחיים לא נפסקים בגיל 60. שיש גם יום לאחר המקרה הטרגי שהוא עבר. להיות בטוח בכל ליבי של המסע הזה.